קרניבורים יקרים, היום נכין עוף במעשנה. המתכון שאני הכי אוהב במעשנה, לא יעזור. ונעשה סיקור על הנינג'ה גריל החדש. טוב, אז יש לנו כאן את המעשנה סלש גריל של נינג'ה החדש לבחוץ. יש לנו כאן בעצם את כל הטכנולוגיות הכי מתקדמות שיש, מעשנה, ארבעה מצבים, גם עישון, גם גריל, גם טיגון באוויר, שזה אייר פרייר הידוע, צליעה. כל החומרים פה עמידים לבחוץ, זה מגיע עם הרבה מאוד תוספות, אם זה כיסוי ואם זה שבבי עץ, לעישון בעצם. טוב, אז יש לנו כאן את השבבים של נינג'ה. יש לנו אחד מתקתק ואחד קצת יותר חזק. אנחנו עכשיו עושים את העוף השלם, כמו שראיתם בפתיח. עוף מאושן, שזה הדבר שאני אישית הכי הכי אוהב. יש לנו פה כף מדידה, בדיוק מספיק למלא את הכל. מה שאנחנו עושים, אנחנו מדליקים, שמים את זה על מצב מאושן. אז כן, נינג'ה לקחו את כל העולם של העישון ברביקיו לכיוון אחר לגמרי, נוח, פשוט. דרך אגב, זה לא הנינג'ה הרגיל. החומרים פה הם אחרים לגמרי, אתם יכולים לשמוע. אתם יכולים לשים אותו בשמש, לא יקרה לו כלום. זה היופי. כמובן, הכפתורים בעברית, זה רק דרך היבואן הרשמי, אחריות. אני לא צריך להגיד לכם, שריג, הם היבואנים הרשמיים, שזה דבר חשוב. חוברת מתכונים, הכל מהכל. או שקט. אני כבר מתחיל להריח את הריח של העישון. מעניין איך זה יהיה. אנחנו יכולים לראות שהוא מוציא עשן ומתחמם. כבר יש לי הרגשה טובה, נבדוק מה הולך להיות פה. איך אני אוהב אפקטים. לקחנו עוף, פרסנו אותו. סורה מדהימה, פרגית חמודה אפשר לקרוא לה. ביקשנו מהקצב, לא כל קצב יודע לעשות דבר כזה. עשינו בריין רטוב. זאת אומרת, שמנו אותו במהלך כל הלילה, במי מלח, עם כמה תבלינים, טיפה סוכר. ייתן לנו טעם וריכוז יותר גבוה וישמור לנו על העסיסיות. ועכשיו נטבל אותו מלמעלה. אפשר לשים שמן, אפשר לשים בלי. אני אוהב אותו ככה, as is. המעשנה שלנו מוכנה. אני אשים לו את הפור בפנים, בחזה, וזה הכל. תוך כדי שאנחנו מחכים... אז אתם רואים את הטקה. הטקה הוא טקה ישראלי. זה רק דרך היבואן הרשמי. יש לנו פה בסט, אם קורה איזה קצר, משהו, הכל פה סודר, בוא נגיד ככה. חשבו על הכל. יש לנו פה את המטלה לניקוי, קיבלנו את זה עם הערכה. באמת, כמו שאמרתי בהתחלה, חשבו על הכל. הכל לפי פרוגרם שאתם מכניסים מראש. אני שמתי מצב עישון עוף, וזה באמת נותן לי את המידה המדויקת, מה אני צריך, איך אני צריך. 72 מתוך 73, שזה בעצם הטארגט שלנו מבחינת המעלות. זהו, סיים. Get food, זה אומר, קח את האוכל שלך. טוב, הגיע הזמן לאכול אחרי כל הטירוף הזה. באמת רעב. בואו תראו. אין לי מה לומר. טעם סופר עסיסי. טעמים טובים של עישון. אין. תראו איזה ג'וסי הוא, איזה צבעים הוא קיבל. ממש. תקשיבו, עוף כזה אני יכול לאכול לבד, בקלות.